אוקיי, אנטר. אוקיי, עכשיו אתה יכול לעשות סטארט ניו. עכשיו אתה עושה סטארט סט. וואו. טוב, בכל מקרה, בנוגע לטרי שלו, אני חושב שאני לא ראיתי אותו, אבל כנראה שהוא פחות טוב מהלוקאס שלו, כי לוקאס זה באמת המיין שלו תקופה ארוכה. נראה את טרי הפעם. אבל מה שכן, יש הרבה מצ'אפ, כאילו, אף אחד לא יודע איך לשחק מול טרי נראה לי. אולי זה חוזקה. אני לא בטוח שזה נכון כבר, רוב האנשים כבר מכירים אותו, אני חושב. האם זה באטן צ'ק או שזה המשחק? זה המשחק נראה. לא, זה באטן צ'ק, זה באטן צ'ק. זה באטן צ'ק. לא ברור, למה אתם יושבים שלוש? לא, אבל אתם יושבים על הצד, אני... תראה איפה הוא... פאקו, don't you want to sit more next to the middle? אתה יכול לעשות את הצד? חשוב שירגישו בנוח בעמדת סטרים, בסופו של יום. אתה בסדר עם זה, כאילו? טוב? טוב. יכול להיות שהם התחילו בסמשוויל, אז סמשוויל לדעתי מפה די טובה ליושי, אבל יכול להיות שלטרי תהיה עוד יותר טובה, כי טרי בדרך כלל הורג מהצד. הורג ממש להיות. מוקדם מהצד, וזה יכול להיות לו ממש טוב, במיוחד גם שהוא מתקשה לפעמים להיכנס, במיוחד עם הביצים של יושי, אז עם סמשוויל צריך לעשות פחות עבודה. מה שכן, סמשוויל זירה שדי קל לעשות באש גארדינג ביחס לזירות אחרות. למה אתה חושב את זה? זה כמו טאון באיזשהו מובן, כי קודם כל אפשר ללכת מתחת לסטייג' זה עוזר לדמויות לפעמים, נניח ליושי ללכת אחורה ואז לעשות איזה נר או משהו כזה קדימה. מצד שני גם יותר קל להתחמק מאנג'גרדים, אני אישית חושב שאם יש קיר יותר קל לעשות את זה. זה מגביל לך את הזוויות, אבל זה גם תלוי אם לדמות שלך יש וולג'אמפ או לא. זה מאוד תלוי גם במאצ'אפ, אני אישית חושב במאצ'אפ הזה אם אין לטרי קיר, הרבה יותר קשה לעשות לו אג'גארד, כי הוא יכול לרדת בחטיפה מתחת לסטייג' ואז לעשות אפי, ויותר קשה לפגוע בו. האם לטרי יש וול ג'אמפ? לא שאני יודע. זה היה עוד מיקסאפ, לדמות יש הרבה מאוד מיקסאפ. רגע, הוא עשה לנו מיקסאפ, הוא הלך עכשיו ללוקאס. אוקיי, לוקאס. טוב, זה המיין שלו פחות או יותר, לוקאס נגד יושי זה... מאצ'אפ של שניהם כזה, יושי קצת ראש דאון, לוקאס מנסה להישאר מאחורה ולתפוס אותו באיזה גראב או משהו שיתחיל קומבו. כן, אנחנו רואים פה עכשיו את המשחק. יש הרבה מאוד דראג דאון ללוקאס, אבל הוא לא מצליח לקבל אחד מהם. אוקיי, השריון שלושי מגן עליו מהפר הזה, אבל עדיין 45% זה לא רע בכלל לקומבו על יושי. יש פה עוד פר. אוקיי. בלג' נראה מהמיקסאפ, אחד מהדברים הטובים זה... זר בלז מלוקאס, זה מאוד מאוד קשה להניש את זה. כן, קשה, עדיף לכן להתמקד בלד טראפינג על לוקאס. פאקו עושה פה טיפה עבודה, לוקח את הליד עם קומבוים ממש טובים של יושי. אבל הוא הולך על סמש אחד יותר מדי. וואי, כמה דמג' יש ליושי, היתרון חזר לפאקו. אוי, עזבת מגן מוקדם מדי. דאג, נעשה קצת אחר בניות שלו, אבל לא מצליח. האם הוא יפגע מזה? לא. רוצה לחזור. הנה פיקה את מאיה. אחלה טול בניות של לוקאס, מאוד קשה להניש את זה באוויר, על הרצפה קצת די לאגי, אבל... הוא עושה ללג' די מסוכן, אבל הוא תופס אותה שם, אבל לא הורג, וואו. באמת? אוי, לא! זה צ'קי מתאמן. האמת שהוא היה יכול לעשות דיליי לזה, אם הוא היה מחכה קצת, הוא היה יכול לעשות אותו דאפה. או איירדודג', כן, כאילו פשוט הסטייג' אכל את הפאנדר. זהו, נו, אנחנו ראונד 1, משחק ראשון, סקופ ראשון, אנחנו אפשר לפשל עוד, הוא הולך על פיקט פריז שוב, פאקו מצליח להתרענן מזה, אבל האפטיט הזה ייקח את זה, האפטיט הזה קיבל באפ ממש חזק בפאצ' הקודם הקודם, והוא קיל אופשן ממש טוב עכשיו ללוקאס, חייבים להיזהר ממנו. אנחנו עדיין איבן כמעט. אני כל כך אוהב לראות זר קומבוז, אבל זה לא היה זה לחלוטין לצ'יקי. זר קומבוז ממש קשה לעשות את היושי, גם שאתה יכול לקפוץ. שיקי הולך פה על הרבה פיקי פריז והוא לא מוצא אותם בקאפ. אוקיי, זר להפיל, רוב פיקי פריז, הוא לא מוצא והוא נפגע מביצה במקום יכול שהוא צריך להפסיק ללכת על הפיקי פריז הזה. או, כמעט מצא את זה, אוי, הוא הולך על הדאון, אני רוצה עוד אצ'קאז, לא, אבל זה שולך למעלה, הוא לא מת. כולם מתבלבלים ונוגע לדאונר של יוש. רוח לפר, אוי. כמעט השיג את הבקר. אוי, ופאקו נראה קצת דומיננטי בחצי דקה האחרונה, אני רואה את זה, כמו ש... אוי, והוא פגע את הפיקי פריז. לא משנה.
אני רואה את מתי מסתכל מחוץ לסטרים, אני לא בטוח אם הוא גאה או לא. אני חושב שפאקו חיכה מחוץ לסטרים טיפה יותר מדי וצ'יקי קצת התנסה לזה אדם. עכשיו הוא מתחיל לבנות פה את הנזק, פאקו צריך למצוא את הרגעה הזאת עכשיו. אוקיי, אוף סטייג' לוקאס, הוא צריך לצאת את המשך להרוג את זה. אוף סטייג' נהר לא מוצא את זה, הוא מת! לא! הוא הלך טיפה גם עמוק מדי ו... כן, הביצה. הוא הלך ממש חזק על הרגע הזאת. אני חושב שהוא יכול לחזור אם הוא לא היה נתקע בסטייג' כי הביצה פשוט לא נתנה לו שום גובה. אבל תשים לב, פאקו לא לקח סטוק אחד כל המשחק הזה. הסטוק היחידי ששיקי איבד זה כי הוא התאבד. גם פאקו התאבד, אבל אתה יודע, זה משהו שאנחנו צריכים לשים לב אליו, קשה לו לסגור פה את הסטוקים. פוקה מעיין, מתי יש טורניר חדש ששחקנים יכולים להשתתף בו? בגדול כל טורניר, פשוט תמיד מוזמנים לבוא לטורניר. בטורניר הזה נניח, ממה שראיתי, יש באזור 10 שחקנים חדשים, ויש הרבה מאוד הזדמנות גם... להשתפר תוך כדי, וגם אחרי זה אפשר לשחק עם אנשים ובאמת לצבור ניסיון. טוב, אנחנו נכנסים לאותו משחק באותו סטייג'. אוקיי. מה קרה? אולי סטייג' לא נכון. כן, סטייג' לא נכון כנראה. מי שצריך לקרוא את הסטייג' זה פאקו UFC. אני במקומו אולי הייתי בוחר סטייג' שגם קטן, כדי לא לתת לצ'יקי את המרחב להספים את הפיק-אפסים הזה. זה בחירה טובה לתעדי ליושי במאצ'אפ הזה, אבל יכול להיות שהוא רוצה משהו כמו יונובה עם פלפטורמות טיפה, או אולי סטדיום, אולי FD אפילו, כי אני חושב שדי קל. קלוס זה בחירה מאוד מעניינת בגלל שיושי וקלוס יכול לחיות להרבה מאוד זמן, וגם יש לו את המרחב לעשות אדג' גארדינג ממש טוב, אבל קשה לו גם להרוג בסטייג' הזה, אז נראה מה יהיה. הוא צריך מאוד להתמקד באדג' גארדינג בסטייג' הזה. מה שכן, אבל ליושי מאוד קל לנחות תמיד, וזה שהזירה השטוחה יכול לעזור לו מול לוקאס, שאולי ללוקאס כן יהיה קשה לנחות על יושי עם האפרים האלה, זה לא קל. אוי, איפה שמישהו עוד לא נהנה שם. היי, צ'יקי צ'ה מצא נר, אבל לא עושה את הקונטרט לא נותן מדי. בקר לדאונר, קומבו טוב. אוי, נוסיף את הבקר הזה, זה אחלה ספוטר שלא נהנה שם, אבל הוא עושה פיק אפה לצד השני. אוקיי, פאקו עושה נהר. אוי, והנה פאקו שוב ללא הובלה. פשוט ניצחון אחד במיוט שלה, ויש לך 50%. יושי, פשוט כל כך חזקה מבחינת הדמג. הוא נהיה קצת גרידי עם הסנשים האלה. ועם הפרים גם, אני חושב. מה? עם הפרים במיוט של גם, אותו יושי. כן. הנה עוד פעם. ועוד אחד, אבל את זה הוא פגע. האם הוא קצת אש גרד את זה? כן, ניר? אוקיי, הוא צריך לעשות שם... הוא לא יכול להיכנס בכך חיבוך. הוא הלך על הטופריים, כן. הוא לא יכול לעשות את זה, את האש גרד, כמו שצריך. אבל זה טוב, טוב שהוא עושה את זה. זה היה קומבו. הוא חיכה לאייר דודג', אבל הוא לא יניש אותו כמו שצריך, אבל זה... אנחנו בהחלט רואים פה צעדים מהכיוון הנכון. אוקיי, האם הוא רואה משהו? מפאקו, מוצא את הדאון טילט, אבל לא מוצא את הפולו-אפ. אוקיי, אחלה של... אוי. אוי, הוא חייב להפסיק ללכת על הפרים האלה לדעתי, בעיקר אם הוא מנסה לתפוס את הסוויט ספוט קי. אה, הוא מצא את הבקר. יפה. אבל הפר לא יהרוג בניות שלו, הוא פוגע את זה הרבה מאוד פעמים, אבל זה פשוט שוב ושוב לא הורג. ועוד פעם ללכת על הפר ב... אה, והוא מצא פיק אפריז. וואו, פיק אפריז. נראה כאילו כל מה שפאקו צריך לדאוג לגביו בסט הזה זה פיק אפריז, כי זה הדרך העיקרית של צ'יקי להרוג אותו בינתיים. זהו, האם זה שובר את הארמור של יושי? כן, זה כן. זה סטטוס אפקט. אז זה שובר ארמור. בגדול, יושי הוא אחת מהדמויות שאולי הכי קשה לעשות לו במשחק אדג' גארד בגלל הדאבל ג'אמפ שלו, אבל אנחנו רואים את צ'יקי מצליח לעשות את זה כבר פעמיים שלוש. והוא מוצא עוד אחד, הוא חייב לעשות מש או שהוא מת. הוא ימות? הוא לא עשה מספיק מש והוא... לא, אבל הוא גם עשה ביפי עם הביצה. כן, הוא נתן זמן לג'יקיצ'ה להיכנס לפוזישן כדי לעשות דאון סמש, וזה חתם לו את הגורל. אסור לו לעשות את זה. וגם הוא צריך לחזור יותר גבוה כנראה. אבל הוא כנראה לא מכיר את המאצ'אפ עם לוקאס. אוקיי, הפעם הוא הצליח להתחמק לצ'יקי אפריז. לוקאס זה דמות שיש לה הרבה מאוד טולס, שאם אתה לא מכיר את הדמות, זה יכול להיות כבר אוברוול ממש. כן, אוקיי, אבל הוא... אבל 100% אוף סטייג' לא לחתום עדיין את גורלו של פאקו, הוא יכול... אומייגאד. או, וואט? זה הרג? צריך להיזהר מזה, יש איזה נוקטוק מאוד חזק, בניגוד לנפט שזה קומבו טול, אצל לוקאס זה זונינג טול, וזה גם יכול להיות סנייפ ממש חזק אוף סטייג'. ולכן צריך להיזהר נגד לוקאס. תמיד צריך לשים לב למה הוא הולך, אבל משחק טוב מאוד מצ'יקישה. דומיננטי. מאוד, כן, במיוחד במשחק השני שפאקו התקשה מאוד לחזור. כן, תעשה סטופ סט. ועכשיו נשאר
נשארנו לחכות לראות מי הבא בתור.